אז השאלה שלנו היא בעצם, בכל המטוסים שטסת, מה בעצם מייחד את מטוס המוסקיטו מכולם? מטוס המוסקיטו היה טוב בזמנו, כי לא היו לנו מטוסים שיכלו לשאת פצצות כמו, היה לו חימוש חזק, ארבע תותחים, ארבע תותחייה, ובכלל, אנחנו לא היינו חופשים לקנות מטוסים לפי רצוננו. קנינו מטוסים לפי מי שרצה למכור לנו. ולכן המוסקיטו הוא אחד מאלה שמכרו לנו, קנינו אותם משומשים, אחרי מלחמת העולם השנייה. קנינו אותם בצרפת, הם היו שם באיזה שדה. שיפצנו אותם וטסנו. הם עדיין טסו נדמה לי במלחמת 56. מעולה, תודה רבה. תודה.